טוב, אז אני כמו יום רגיל משחק לשרויאל. היום יצא את אתגר הבנדיט, עשיתי אותו. הגעתי ל8 ניצחונות חברים. פתחתי את התיבה כרגיל, ולא תאמינו מה יצא ממנה. עוד גרביארד חברים. עכשיו יש לי גרביארד 2, זה מטורף. ואחרי שאני משיג את הגרביארד, אני יוצא לבטל. אני שנייה אעצור את הסרטון כדי להמשיך את זה מותח. אז עצרתי במילה שאני יוצא לבטל ומנצח שם 3-0. אוקיי, אז אני אשים את זה על הילוך 4. בקיצור, אני שם מגה מיניון. הבחור די ויתר לי כנראה להגיע לקלאן צ'סט. וכן, אז כתבתי לו תודה, ופה ניצחתי אותו, לא פה, אבל רציתי לעשות את זה כמה שיותר מותח ובכוונה לעשות ולכעוס, זה היה בכוונה. פה ג'יין, פה אירוז, וזאפ, לוג, והנה צוחקים, והתיבה שקיבלתי הייתה, נו, אני אומר הייתה, וזה לא קורה. אז אני אעצור את הסרטון אחרי הייתה שלי. אז אני לא יודע מה הולך פה. קלאש רויאל לא עולה לי. הנה. אז התיבה הייתה. תודה, מג'יקל. אז חברים, באותו דקה אני אשכרה קיבלתי מהבנדיט צ'אלנג', איך קוראים לזה? גרביארד 2, ועושה משחק, ובום, מג'יקל, מה נסגר? זה באמת מטורף. גרביארד 2 זה חזק בטירוף. ותגידו לי אם אתם אוהבים את האינטרו שהיה בהתחלה. כן, זה היה התמונה שקיבלתי את הגרביארד. ובואו נצא לבטל, מקווה שהבעיות ייעלמו, הבעיות אינטרנט ייעלמו. הם לא נעלמים, בואו נבטל את הבטל. נו. וואי, כמעט פתחתי פרי ביהלומים, ראיתם את זה. טוב, אז עכשיו זה אמור להיכנס לי בכל שנייה. אוקיי, אז אנחנו נלחמים מול מישהו. אני לא רוצה עכשיו להקריא את השם שלו, אבל בסדר, בואו נתקיף אותו. אז אני אתחיל לו עם מגה מיניון כאן, כי הוא לא מתחיל. וואו, איזה טעות. יואו, מה עשיתי? וואו, לא נורא, בסדר. אוי לא, בסדר. אוקיי, אין פה בעיות, זה לא טוב. יש פה בעיות אינטרנט, זה לא טוב. טוב, לא נורא, נשלח לו פה אליט ברבריאן, כי שם המגה מיניון עשה אפילו קצת עבודה, ונהיה מוכנים עם זה הפלסקרמי שלו. מה? יש פה בעיות אינטרנט, זה לא טוב. נו יאללה בואולר, אבל אתה שמת אותו, נכון? אוי לא, בעיות אינטרנט. בואולר. נו, אוי לא. לא מאמין. טוב חברים, אז אני אחזור לכם שיגמרו באמת הבעיות אינטרנט המעצבנות האלה. אוקיי, אז חזרתי, אתם יכולים לראות שהוא מביס אותי. פשוט יש בו עדיין בעיות אינטרנט וזה מעצבן אותי. נו, יואו. אני איכשהו שומר על 9 חיים לבן אדם הזה. בואולר כאן, והנה הזאפ שלו. כן, לא הייתי יכול לנצח, הוא פשוט הרבה בעיות. אני יודע שיש, איך קוראים לזה? רעשים ברקע, אני יודע את זה. זה לא יקרה עוד, פשוט היום יום שישי, ואנחנו באמצע ארוחת ערב, אז זה בסדר. אוקיי, אז אין לנו התחלה משהו, אז אני עומד לפצל את הילד ברברי, לראות מה ההגנה שלו. וואו, הוא מפספס את המיני פקה, שזה מצוין. אני לא חושב מכה מהמיני פקה, עכשיו אני עומד לשים פוסקר מהירים ואין זאפ, נכון. הוא מפספס את הסקלטון הזה, והסקלטון הזה יעזור להוריד את הגריידר שלו. פה הם היו מבוזבזים, כי ראיתם היה ממש מעט HP
למגה מיניון, אם לא תחזרו אחורה לראות, ואני קצת מצונן, אולי שומעים את הקול שלי, ואולי לא. פה אנחנו נהיה מוכנים עם פריז, פריז, פריז. הספקתי זאפ גם, ובומבר, וכמה דמג' אני לא רואה, המיניונות מסתירים, ו500 דמג'. שאתם יכולים לראות שזה באמת באמת פוש חזק ומטורף. הגובלין ברל שלו לבל 2 אם אני לא טועה, והזאפ שלנו מוריד אותו כי הוא לבל 9. אז עוד פעם נצא לו פה לאליט ברבריה לפוש. לא נראה לי שיש לו בן אדם הזה סקרמי, לא, אין לו, וכך אנחנו, נראה לי האליט ברבריה, לא, חשבתי שהאליט ברבריה זה ילך לבניין וייתן מכה, אבל הוא הגן עם הספיר גובלין. החלטה מצוינת. וטוב, אז אני אשים לו עוד פעם גרייביארד ויהיה עוד פעם מוכן עם פריז. הוא עומד לשלוח את המיניונורד שלו, לא, וואו, פריז מצוין, והלך לו הבניין. גרייביארד חברים, לבל 2 זה באמת באמת מטורף, ואנשים לא רוצים לעצור גרייביארד 2 פריז, זה באמת מטורף. אני ממליץ לכם לנסות, למי שיש גרייביארד, לא חיובי 2 אבל 2, תאמינו לי, אתם תנצחו במשחק הראשון שתשחקו. זאפ, אם יש לך גובלין, כן, אז אני עומד לשים פה את זה, וזהו, אוקיי. הגובלין בריל שלו עושים כל הזמן עוד קצת ועוד קצת דמג', אז בפעם הבאה אני לא עומד לשלוח זאפ על המיניונורד שלו, אני עומד לשלוח, איך קוראים לזה? אייס גולם. בלי הזאפ, ואז יהיה לי זאפ על איך קוראים לזה? על מה יהיה לי הגנה? על הגובלין ברל שלו, וזה נראה לי המשחק שלנו. אוי, עוד פעם שמתי זאפ עליהם, אני לא מקשיב למילים שלי. וכן, המשחק הזה שלנו, גוד גיים, טאון זאפ, והכל בסדר, הוא כועס, ושום תיבה כי אין לנו מקום. אני לא עומד לשפר זאפ, בסדר, ואני לא יודע מה לעשות עוד. הדק שלי היפה, המוצלח, לא בא לי לפתוח עוד בנדיט. תצטרפו לקלן הזה, אני קלן ממש ממש טוב. כמובן שלא עכשיו, כי מי העשות או מנהל? נראה לו משהו, אבל שיהיה. תצטרפו לקלן הזה, אני אעשה אתכם מנהל ישר, אחלה קלן. ושכחתי להגיד שכבר אמרתי, אני לא יודע, אם ראיתם את האינטרו שלי בהתחלה, תגידו אם הוא טוב או לא טוב. אז מה שאני באתי לספר היום, כאילו כבר אמרתי את מה שבאתי לספר היום, זה שהשגתי את הגרייביארד, זה היה מטורף, אני עדיין זוכר את זה, ואז פתאום מג'יקל, אני אעשה עליה פתיחה, אני לא אשמור לפתיחת תיבות, הנה הפרי, ראיתם איזה אפקט? אם לא תחזרו אחורה, טוב בואו נפתח אותה, לא עומד להיות פה שום לג'נדרי ושום משהו מעניין, אבל אירוז, עוד אחד ללבל 9, תסתכלו, עוד אירוז אחד ואנחנו לבל 9 באירוז, איזה מעצבן, וואי איזה מעצבן. טוב, כולם מחוברים, אז בואו נציע משחק, בואו נראה מי ייכנס. כן, אני ארנה 7, קצת שיחקו לי וירדו לי. הנה אמרתי לכם הרבה מחוברים. נוער נלחם מולנו, או נאור, לא יודע, אני לא יודע לקרוא. וואי, אני מצלם כבר 9 דקות. טוב, אז בסוף המשחק הזה אני אסיים את הסרטון. יש לכם עוד למה להישאר, לראות אם אני אקפול את הבן אדם הזה או יפסיד לו מול יוטיוב. בסדר. אוקיי, גרייביארד, ונהיים מוכנים עם פריז למה שהוא עומד להגן, ומה הוא עומד. הוא לא מגן מגרייביארד 2. איי, איזה פריז מאחר.
הכרתי את הפריז הזה כי לא חשבתי שהוא עומד להגן, אבל עשינו לו דמג' נכבד עדיין. נחמד. כי אני ידעתי זה עומד לצאת. אוקיי, סקרמי בסדר. עצרנו לו את הפוש. לפחות נראה לי. כן, עצרנו לו את הפוש. וזה מצוין. וזה מצוין, אם לא שמעתם, פשוט אני מצונן. וגם קצת קשה לי לדבר אפילו. אוקיי, אז לא ירד הבניין, אני בטוח בזה. וואו, איזה סקרמי, ראיתם את הסקרמי האלה? הוא פשוט שם אותם, יואו. פה, יופי, המיני פקה הולכת לצד שני. ככה משתמשים באייס גולם. אייס גולם אמרתי. אייס גולם. הנה הוויזרד שלו יוצא, אז אנחנו יכולים לשים בשקט את הגרביארד. והוא שם מגה מיניון. וואי, מה אני שם פריז? טוב, ממש. מה אני עושה? לזלזל. פועלית ברברין והם עצרו בסדר. אוקיי. אז אנחנו במצב סביר. אוקיי, לא משהו. אבל אנחנו במצב סביר. וואו, מה עכשיו ברצינות בעיות אינטרנט. אוקיי, עכשיו אני אשים כאן פריז. אני לא מחכה לדברים אצלו. ויואו, מה אני עושה? אתם ראיתם אבל איפה הוא שם את הוויזרד? אם הייתי מחכה 2 שניות אז הייתי מוריד לו את הבניין הזה כבר. והוא עומד לשים על זה סאפ. לא. למה? לא, הנה הזאפ שלו. סאפ גם אני אשים. ונראה לי בואולר. צריך, כן. נגיד הוויזרד שלו היה עדיף לי מגה מיניון. אבל לא נורא. זהו, זה עומד להיות הפוש. הפוש נראה לי. לא, זה לא עומד להיות הפוש, אבל לפחות ננסה שזה יהיה הפוש. פריז פה. והמגה מיניון שלו לא יצליח להתמודד עם זה. וזה יהיה הסוף של המשחק הזה. Good game. וזהו, חברים, זה הסרטון להיום. אל תשכחו לתת לייק, סאב, ואת האינטרו תגידו לי אם הוא טוב או לא, ועוד פעם אין לי בעיות אינטרנט. מקווה שנהנתם, אז לייק, עוד פעם סאב, ויאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.